שלום לכולם, כאן תומר מבית הספר לסקי וסנובורד בפס דה לה קאסה, אנדורה. בסרטון הבא אני אסביר לכם איך אפשר לבחור אותי כמדריך הסנובורד שלכם לחופשה הקרובה. חשוב מאוד להדגיש שמי שלא קיבל שיעורים במסגרת החבילה שהוא קנה, או שמחליט להגיע לפה לבד על דעת עצמו, ללא עזרות בחברת נסיעות שמסדרת שיעורים מראש, אז חשוב מאוד להזמין את השיעורים שלכם. אוקיי. דבר ראשון, ניכנס לאתר שנקרא escolapasgrau.com. זה אתר הבית ספר שבו נוכל לבצע את ההזמנה. לאחר מכן נלך לחלק של השפות. כל אחד יבחר את מה שנוח לו. אני אבחר אנגלית לכרגע. אחרי בחירת השפה, אנחנו נלך לחלק שנקרא Ski and Snowboard School. Ski and Snow School for Adults. אוקיי, בחלק הזה בעצם נגיע למקום שנקרא Collective Lessons, נלחץ עליו, וכאן נלחץ על Book Collective Ski Lessons. אוקיי, עכשיו בעצם הגענו לעמוד שבו אנחנו בוחרים מה אנחנו רוצים ללמוד. Private Lessons, זאת אומרת שאתם מגיעים בין אם לבד או עם קבוצה של חברים ורוצים לקחת שיעור בשבילכם עם מדריך מסוים. Group Lessons, זה אומר שאתם נכנסים לקבוצה שכבר יוצאת אוטומטית בימים מסוימים, בשעות מסוימות, ואתם פשוט מצטרפים אליה, ויכול להיות שתגלשו גם עם אנשים שאתם לא מכירים. ו-Private Lessons for Kids, פשוט מיועד לילדים, וזאת אותו הדבר שאנחנו נעשה, שאני אסביר ב-Private Lessons, אפשר לעשות ב-Private Lessons for Kids. אוקיי, אז בואו ניכנס ל-Private Lessons. מה יש לנו פה? תאריך תחילת השיעור, היום הראשון שבו אתם רוצים להתחיל, ניקח לדוגמה את היום, כמות הימים שאתם רוצים ללמוד בה, נכניס לדוגמה יום אחד, שעת תחילת השיעור 9 או 1 בצהריים, וסך כל השעות שאתם רוצים ללמוד 4 או 8 שעות. עכשיו בית הספר שבו אתם רוצים ללמוד, נכניס פס סקול, בית הספר של פס. רמה, מעולם לא הייתי על שלג, מתחיל, בינוני, מתקדם, נכניס כרגע פעם ראשונה לשלג. שפה, כמובן עברית. התחום שאותו אתם רוצים ללמוד, סנואו, חשוב מאוד. והמדריך, תומר. האם אתם מכירים את המדריך? ניתן לבחור כן או לא. לאחר מכן נלחץ על Continue. ואז בעצם נגיע לתשלום על השיעורים. עכשיו חשוב מאוד להסביר שבמידה ומשהו לא עובד כמו שצריך, אתם רוצים ללמוד פרי סטייל, אתם לא רוצים ללמוד סנובורד רגיל, אתם רוצים ללמוד פרי רייד, אפשר ליצור איתי קשר אישית כדי שאני אסדר הכל ואכניס אתכם למערכת. הטלפון שלי מופיע כרגע על המסך, כל צורות התקשורת איתי. וזהו, זה בעצם המדריך לבחירת מדריך סנובורד לחופשה שלכם, ואני מאחל לכם חופשה מהנה, מלאה בשלג וכיף, ונתראה על המסלולים. ביי ביי.